Шива Субури. Азбоу Насе Субури Неспараха. Они кодим от Гим. Ми кама кивуним, а аз Насе Мияха. להרים להתקדם, להוריד, תודה. אוקיי? נעשה סובורי מספר 2. צעד אחורה. צעד קדימה. אותה רגל, רגל ימין, זזה אחורה. ואותה רגל ימין, קדימה. כל הגוף מגיע לאותו מישור, סובורי מספר 3. נסתכל, 1, 2, 3. 1, 2, 3. ליישר ידיים וצד שלוש איץ' ני צד תבור עם מספר 4 עם צעדים. 1, 2, תנקאי. שני. תנקאי, מעל הראש, לא מהצד. 1, 2, תנקאי. 1, 2, איץ'. ני. תנקאי. איץ' ני תנקאי איץ' ני תנקאי סובורי מספר 5 צד אחורה מכה שומן וסביב רגל הקדמית, יוקומן. סביב רגל הקדמית השנייה, יוקומן. שוב. אחורה. מכה שומן. ומתחילים יוקומן, יוקומן, תנקאי, מכה. יוקומן, יוקומן, תנקאי, שומן אוצ'י מכה. סובורי מספר 5. זה אותו סובורי. אחד, רגל אחורה, שתיים, ויוקומן, יוקומן, תנקאי, מכה, יוקומן, יוקומן, תנקאי מעל הראש, מכה, יוקומן, יוקומן, תנקאי, מכה, יוקומן, מספר 6 איץ' ני רגל קדמית ילדים יד שמאל מעל המקום. יוקומן, רגל שמאל קדמית, יד ימין מעל המקום. תנקאי. תנקאי.
עכשיו, סובורי מספר 7. התחלה אותה התחלה, רגל קדמית אחורה, מכה, עכשיו מבצעים צד עם רגל שמאל קדימה, ואם רגל שמאל קדימה, אז יד ימין מעל ידית הבוקן. עכשיו, יוקומן, שוב רגל שמאל לאחורית, מבצעים בעזרתה צד קדימה. שימו לב, הידיים כמעט ישרות. תראה. רגל שמאל, יד ימין מעל. יוקומן. תראה. עוד פעם. אחד, שתיים, שלוש. אחד, כל הזמן רגל שמאל זזה, שלוש. אחד, רגל שמאל, שלוש. אחד, שלוש. מעל הראש, אחד, ומסביב רגל שמאל הפעם. סיבורי מספר 7, רק בסיבורי מספר 7, מסיימים את התרגיל עם רגל שמאל קדימה. קאטות. אז קאטה מספר 1 היא דומה לסיבורי מספר 4. תמיד מתחילים עם רגל ימין, מבצעים פנקאי, פנקאי ומסיימים רגל ימין. שימו לב. שוב. אחד, שתיים, פנקאי, אחת, שתיים, שתיים, אחת, שתיים, שתיים, אחת, שתיים, שתיים, אחת, שתיים, אחת, ומבצע שני צעדים. אחת, שתיים, מכה. אחת, שתיים, פנקאי. שוב. אחת, שתיים, פנקאי, מכה. אחת, שתיים, פנקאי, מכה. בפנקאי אנחנו מסיימים מכה. שוב, אחת, שתיים, מכה, אחת, שתיים, מכה. בשתיים מבצעים מכה ובתנקאי מבצעים מכה. רגל ימין קדימה. עכשיו, אחת, אני סופר צעדים. שתיים, מכה, תנקאי, מכה. עכשיו, מרים, אחת, שתיים. מכה, פנקאי, מכה. קאטה מספר 3 דומה לסובורי מספר 6 עם צקי. רגל ימין מבצעים צוגי אשי. לא מבצעים כאן. עכשיו, אני לא מבצע צד, רגל ימין, צקי, שמאל, צד, צקי, מכה. אוקיי, אחרי מכה אנחנו לא מחליפים רגליים. צקי, צקי,
מקטע מספר 3 נובע קטע מספר 4. עכשיו אנחנו עושים יותר חופשיים צעדים. רגל ימין קדימה, ומבצעים צעדים. אחת, שתיים. אחת, שתיים. מכה. אחת, שתיים. מכה. אחת. אוקיי? מכאן, מעל הידית, ורגל שמאל קדימה, צד, רגל ימין קדימה, מכה. רגל ימין צד, רגל שמאל קדימה, מכה. אחת, שתיים. פיצו קודם מבצעים צד עם רגל שמאל, מבצעים אחת, שתיים. אחרי תנקאי, מבצעים אותו דבר על רגל ימין, רגל ימין קדימה. אחת, שתיים. סקי, מכה. קטע מספר 5. רגל ימין, אחורי, קדימה, מכה, זו, רגל שמאל על הלהב, מעל הראש, רגל שמאל קדימה, תנקאי, מכה, חזרנו לאותה עמדה, תסתכלו שוב פעם. אחת, יד ימין על הלהב, תנקאי מעל הראש, צד, תנקאי, מכה, ומכה, שמאל מעל הראש, מכה, רגל ימין קדימה, שומעים את הרגל ימין קדימה. עכשיו, יד ימין על הלהב, מעל הראש. צד. תנקאי. רק לאחר מכן, אתם גולשים עם יד ימין לכיוון הידית, ומבצעים. פעם אחת אתם מבצעים על רגל ימין, אותה תנועה, ופעם אחת על רגל שמאל. תסתכלו. זה יוצא 1, 2, 3, 1, 2, 3. שימו לב. 1, 2, 3, 1, 3. ואחרון. שימו לב, אני עם רגל ימין על הקו, אוקיי? דיוקומן, אני ב-90 מעלות לקו שעמדתי עליו. הגעתי לקו הזה. עכשיו, רגל שמאל מקדימה, אני מבצע יוקומן סביב רגל שמאל. חוזר לאותו מצב. תעשו רק את זה כרגע. אחת, ב-90 מעלות, ושתיים, לחזור לנקודה. עכשיו אני צריך לזוז עם רגל ימין. ואז יוקומן אני מבצע סביב רגל שמאל. וכדי לנצור, יוקומן סביב רגל ימין. שוב, שימו לב,
קודם זזתי עם רגל שמאל, כן? בתרגיל, בחצי התרגיל שכבר עשינו. רגל שמאל, סיבוב, מכה, ורגזור. עכשיו, הצד השני, במקום רגל שמאל, אני מתחיל לזוז עם רגל ימין. לשם, לצד השני, לצד ימין. אחר, עכשיו. ומצא יוקום עם ציב רגל שמאל, וכדי לחזור, יוקום עם ציב רגל ימין, ומסיים רגל ימין קדימה. הייתי כאן, עכשיו אני כולי בצד השמאלי. עכשיו, סיבוב, חזרתי למרכז. הבנתי. צריך לבצע לצד ימין. קודם מזיז רגל ימין, ועכשיו הרי כשהזזתי רגל ימין לצד ימין, קיבלתי רגל שמאל מקדימה. עכשיו, סיבוב סביב רגל השמאלי, ואני משחרר אותה ימינה. הבנתי. ימינה. עכשיו רגל שמאל, רגל ימין. מקדימה. יופומן. אוקיי. איפה זה?